משפיע על הכנסות הענקיות של גוגל ומטא, והאם המשקיעים כבר מחשבים את הפגיעה וההזדמנות שנוצרה. שחר כהן מייסד לוסיד קפיטל, קרן השקעות טכנולוגיה, היום לא באולפן, אבל בסדר, גם טוב שחר, מה העניינים? מה המצב? מה קרה? מתגעגע אליך. איפה אתה היום בעולם? בארץ? בבית? אני במינכן. עוד פעם בגרמניה, יפה. כן, יש לנו משקיעים פה, אז אנחנו פה לא מעט פה. וגם הרבה יותר, גם פחות לך. כן, אני אספר לך מה אתה מפסיד פה עוד מעט, אתה יודע, בחוץ. תשמע, צניחה חדש של 15% בתנועת הגולשים לאתרי תוכן, זה מה שאומרים. אתרי בריאות איבדו 31% מהתנועה, ויקיפדיה איבדה 15%. מה בדיוק קורה שם? מה זה? זה העדכון ה-AI של גוגל? זה משנה את מודל החיפוש והפרסום? מה קרה? אז 20 ומשהו שנה אחרי שגוגל שינתה את עולם האינטרנט עם מנוע החיפוש שלה, אפשר להכריז כמעט על מותו של החיפוש האורגני בגוגל. זאת אומרת, אם גוגל התחילה כמנוע חיפוש שמאפשר לך למצוא מידע באינטרנט, שהוא בגדול היא סידרה לך וארגנה לך אותו, בעצם המסמר, ובמהלך השנים נכנסו המון פרסומות שהיוותו כביכול את התוצאות פרסום אורגניות. המסמר האחרון בחיפוש האורגני ננעץ במהלך הרבעון האחרון, שגוגל השיקה בעצם את ה-AI Overview. מה זה אומר? שאתה מכניס שאילתה, אתה מקבל, אם פעם קיבלת את הלינקים, היום אתה מקבל כמו ChatGPT, נכון? כן. על כל המסך תשובה. הדבר הזה פגע דרמטית בטראפיק שבעצם מקבלים גם פאבלישרס. כן, כי אתה לא מפנה, הוא לא מפנה אותך לאתר מסוים, הוא נותן לך את התשובה כבר, אז לא מגיעים לאתר של החברה. לא מגיעים לאתר של החברה, והדבר הזה מאוד פוגע, גם בחברות e-commerce, גם בחברות תוכנה, חברות שבעצם Monday ו-Wix, המניות שלהם ירדו עשרות אחוזים, חברות כמו HubSpot, חברות כמו גרטנר ואחרות, בעצם מתוך הבנה שהחברות האלה ייצרו הרבה מאוד לידים שהגיעו דרך חיפוש, וכרגע הן צריכות לשלם עליהם כסף. וזה נורא מעניין מה שקרה פה, כי הרבה דיברו על מותו של החיפוש ומותה של גוגל, גם אנחנו חשבנו שזה משהו שיפגע מאוד בגוגל, ומה שגוגל באופן מבריק או ניצלה את הכוח המוניפוליסטי שלה, ובעצם מה היא עשתה? היא אמרה, אוקיי, אז אני יודע שאנשים נכנסים למנוע חיפוש לי לחפש וזה לא ישתנה, אז אני אתן להם את החוויה AI Overview של ChatGPT, אבל בעצם מכיוון שהטראפיק האורגני ירד לאתרים, אתרים יצטרכו לשלם הרבה יותר כסף לגוגל עבור טראפיק, ואז מה שקורה, המחיר שחברות כמו Monday או Wix או חברות אחרות מוכנות לשלם על טראפיק, בפרסומות הממונות של גוגל עולה בצורה משמעותית. ולכן בדוח האחרון של גוגל ראינו תופעה מאוד מעניינת. המחיר לקליק עלה בכמעט 10%, וגם הקליקים עלו. ואז אנחנו בעצם רואים איך גוגל, בעצם המשתמשים שרגילים ללכת לגוגל כבר מבחינתם לא מעניין שגוגל יותר נותן תוצאות חיפוש אורגניות. בעצם גוגל זה הכל ערימה של AI Overview ופרסומות. וזה בעצם משנה משמעותית את עלויות הרכישת לקוח, לכל מי שיש לו חנות, שנשמח על חנות פרחים, או לכל מי שנשמח על חיפוש באינטרנט, או חברות healthcare. ובעצם אנחנו רואים, אם נרצה, כרגע את מותו של החיפוש האורגני, ובעצם גוגל, נקרא לזה באכזריותה, בתחכומה, במעמד המונופוליסטי שלה, מכריחה את כל העולם עכשיו לשלם הרבה יותר עבור טראפיק שפעם הגיע אורגני, או בוא נגיד חינם, לאתר שלך. אז בעצם מי נפגע מזה? בעלי עסקים? בדיוק. מה שאנחנו רואים, ראינו בחודשים האחרונים, סטארט-אפים ישראלים, סטארט-אפי תוכנה ישראלים, כל חברה שבעצם יש לה פעילות אונליין שנסמכה על טראפיק מגוגל, וזה טראפיק משמעותי שמגיע מגוגל, כי צריך לזכור שמשתמש מחפש בגוגל, הוא מגיע עם מה שנקרא intent, אתה בעצם, יש לך כבר כוונה, אתה מחפש נעליים, אתה כבר כאילו, אתה כבר רוצה לקנות נעל, עכשיו שאלה תקנה נייק או אדידס או משהו אחר, אתה מחפש תוכנה לבניית אתר, אז יהיה וויקס או סקוורספייס או מתחרה שלהם או מנדי, אז אנחנו בעצם רואים דווקא שגוגל נהנית, גוגל בעצם שואבה, מה שקרה בחודש האחרון בוול סטריט,
השווי השוק של גוגל עלה בכמעט 400-500 מיליארד דולר, ובעצם שווי השוק של חברות שנסמכות על גוגל, כמו וויקס, כמו מאנדיי, כמו חברות האלה, בעצם ירד. ירד, מעניין. בעצם מה השוק אומר? ומה קרה למטה? בעצם, אז מטה גם נהנתה, כי בעצם מה שארגונים עשו, הם צריכים לייצר טראפיק לארגון, אז איך אתה עושה? זה צריך לשפוך הרבה יותר כסף על פרסום, והדואופול שם אוחז בכל העולם, אז כולם שפכו הרבה יותר כסף, גם על מטה וגם על גוגל. ואז בעצם אנחנו רואים איך שתי החברות האלה בעצם, שהן מחזיקות את עולם הפרסום הדיגיטלי, בעצם נהנו מכך שהרבה יותר קשה להביא טראפיק אל האתר. אוקיי, תחשוב על זה שמישהו בא, ועומד מול החנות שלך, בפיזי, ונותן תשובות. עכשיו אתה בא נגיד לפסיכולוג, רוצה להתייעץ, עומד לפני הקליניקה או לפני הרופא שיניים, מישהו שיש לנו לך את התשובה בחינם, אז על מנת שלייצר את הטראפיק חזרה צריך לשלם כסף, ולכן בעצם אנחנו רואים דווקא את הארגונים, סטארט-אפים, חברות שנסמכות על תנועה מגוגל נפגעות, בעצם ה-small medium business נפגע, וגוגל ומטה נהנות מזה הרבה יותר. ומה המשמעות של זה למשקיעים קטנים וגדולים? המשמעות לזה על תעשיית הטק בישראל היא בינינו משמעותית, כי חלק מההצלחה הגדולה של תעשיית הטק בישראל הגיע מכך שבעצם כשאתה מוכר, חברות כמו וויקס קמו בזכות היכולת שלהם לעשות פרסום אפקטיבי בגוגל ובפייסבוק, ובלי שהם צריכים לזכור אינסוף אנשי מחירות, או מאנדיי שצריכים ללכת לקוח לקוח. זה היה בעצם לב הרבה מאוד מהחברות שקמו בישראל, קמו סביב היכולת לנהל פרסום אונליין, חברות משחקים, חברות e-commerce, חברות של תוכנות עסקים קטנים בינוניים, והיום העלות לרכישת לקוח שלהם עולה משמעותית מאוד, מאוד. זו השאלה האם עוד חברות טכנולוגיה ייפגעו או ייהנו מהמהלך. אז כרגע, אז זה בדיוק הדילמה הגדולה שכרגע מתרחשת, הוויכוח הגדול שמתרחש בגוגל, האם בעולם ההשקעות, איזה חברות ייהנו מזה? יש חברות תוכנה שייהנו מזה, למשל, חברה שמאוד נהנית מזה זה JFrog למשל, שיש הרבה יותר קוד שנוצר ולכן היא נהנית מה-AI, אבל הדיבייט הכי גדול הוא האם באמת הדבר הזה יפגע, הוא כבר פוגע ב-valuation, בשווים של חברות תוכנה, ואם אנחנו יודעים שהאקוסיסטם בישראל כמעט כולו יושב על חברות תוכנה, הדבר הזה פוגע גם בעלויות שלהם וגם בשווים שלהם, זאת אומרת, פגיע משני הכיוונים, והדבר הזה הוא משמעותי, זאת אומרת, אנחנו הרבה מדברים על השפעות שאנחנו, על המצב הכלכלי וכו'. כן, כי חברות לא בגודל הזה צריכות להתמודד עכשיו עם העלייה המשמעותית מאוד בתקציבי פרסום ממומן. הם צריכים לתת יותר ויותר פרסום ממומן. בדיוק, וזה העלות המרכזית של החברות האלה, בוא נגיד חברה כמו וויקס, חברה כמו למונייד, מוציאה כל שנה באזור $200 מיליון על פרסום ממומן, שרק הולך וגדל, וגם הם ראו פגיעה מסוימת ברבעון של למונייד כדוגמה טובה, גם היא נפגעת ותיפגע, אמנם כרגע לא רואים את זה במניה בגלל השפעות אחרות, אבל גם היא תיפגע, וגם מה שקורה, רואים שמלבד הפגיעה בשורת ההוצאות, הפגיעה היותר משמעותית היא בשווי, זאת אומרת, המכפיל שהמשקיעים מוכנים לשלם עבור חברות תוכנה, ירד לשפל שלא היה כמותו מאשר 2014. זאת אומרת שאם יש לך היום סטארט-אפ, שהוא לא יודע מה, עושה איזשהו פתרון תוכנה, השווי של הסטארט-אפ ירד במהלך החודש האחרון באזור 30-40%. למה? כי בעצם השווי הזה נקבע מתוך המכפילים של חברות תוכנה בשוק הציבורי. וברגע שמכפילים של חברות תוכנה בשוק הציבורי ירדו 30%, כי השוק אומר, רגע, עכשיו אתם צריכים להוציא הרבה יותר כסף לאורך זמן, וזה בעצם, ולכן הדבר הזה, דעתי, אנחנו נראה את ההשפעה שלו, תעשיית הטק בישראל, היא תהיה השפעה שהיא לא זניחה להערכתנו, על valuation, על אקסיטים, מלבד סייבר שטיפה שונה, אבל יהיה פה יש הרבה מאוד חברות פינטק, הרבה מאוד חברות שמכרו לעסקים קטנים בינוניים, שכבר נפגעו, והמשיכו להיפגע גם בצד ההוצאות. אז עוד פעם, הגדולים עוד יותר מתחזקים מהמהלך הזה, והבינוניים והקטנים צריכים עוד יותר להילחם כדי לשרוד. נכון, ורואים את זה מאוד יפה ביחסים בוול סטריט, היחס בין השווי שוק של 10 חברות הכי גדולות בעולם לבין שאר החברות, היום מגיע לשיא שלא היה כמותו מאז שנת 2000. זאת אומרת, אם ניקח את 10 חברות הכי גדולות בוול סטריט, ונחלק אותם בשווי של כל שאר החברות בוול סטריט, היחס הזה הוא הכי גדול שהיה מאז ומעולם. זה בדיוק המקום, מה שאתה אומר, זה בדיוק מתבטא במה שוול סטריט חושבת, שה-AI מחזק מאוד את גוגל, מטה, אמזון, פייסבוק, ומחליש את שאר העולם. שחר, לך לענייניך הרבים, ותודה רבה שהצטרפת לנו גם ממינכן, גרמניה. תודה רבה. תודה רבה, דני. להתראות.
אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, אחרי האפליקציות החמות של הדבר הבא, וגם עוד איך תמנעו דום לב, מחקר חדש שיצא, כל הפרטים ועוד מיד, תכף חוזרים. הפנינג חזרה לבית הספר ולגן במחירי רמי לוי. תיקי גב מ-24 שקלים ו-90, קלמרי מ-4 שקלים ו-90, קופסאות אוכל ובקבוקי שתייה מ-12 שקלים ו-90, ציוד לבית הספר 2 ועוד 1 מתנה על הפריטים שבמבצע. רמי לוי שיווק השקמה, סל הקניות הזול במדינה. ראיתם? זה יקרה גם במציאות. העבודות כבר בעיצומן. אנחנו עוברים תקופה קשה ומאתגרת. ויש מי שברגע אחד מצאו את עצמם בלי בית, בלי עסק. אבל אנחנו ישראלים, ואנחנו נבנה, נשקם ונצמח.